שלום לכולם, צהריים טובים, ברוכים הבאים להדרכה מקוונת בנושא מענקי לימודים, החזר שכר לימוד. נמצאת איתנו אתי כהן, מנהלת הפרויקט. אנחנו נעבור תחילה על עומדת ההדרכה. הלומדה נמצאת גם באתר המנהלת ליישומים מתוקשבים, תחת עזרי למידה. אנחנו נראה את תהליך העבודה של מורה שרוצה להגיש בקשה, בעצם של עובד הוראה שמעוניין להגיש בקשה, לאחר מכן כיצד מנהל מוסד מאשר אותה, ולבסוף יתקיים פאנל שאלות. אנחנו נראה כעת את ההנחיות למגיש בקשה של החזר שכר לימוד. אנחנו מתחילים בכניסה למערכת, לאחר מכן בוחרים במענקי שכר לימוד, מזינים את הפרטים, מגישים את הבקשה. מנהל המוסד או הבעלות או עבור עובדי הוראה של גני ילדים ומרכזים מחוזיים מפקחים על המוסד מאשרים את הבקשה. לאחר מכן הבקשה תעבור לאישור של משרד החינוך. יש לצפות בסטטוס הבקשה באמצעות המערכת. אתם תוכלו בכל שלב לראות מה הסטטוס. ברגע שהבקשה אושרה, יש להדפיס מכתב החלטה ושליחה לגזברות המחוז או הבעלות בצירוף המסמכים הנדרשים, או במידה והבקשה נדחתה, ניתן להגיש טופס ערעור בהתאם לסיבת הדחייה, או בקשה חדשה בדווח התאריכים המעודכנים במערכת. אנחנו ניכנס לפורטל עובדי הוראה, למרחב הפיתוח המקצועי, ונלחץ על מענקי שעות והחזרי שכר לימוד. כאן אנחנו נלחץ על הגשת או עדכון בקשה למענקי לימודים. שימו לב שבהזדהות משרד החינוך ישנם שתי דרכים להזדהות למערכת, או על ידי קוד משתמש וסיסמה בדרך הישנה, או ניתן להקליד את תעודת הזהות. ללחוץ על שלחו לי אס-אמס, ולאחר שתקבלו את קוד האימות לפלאפון, יש להזינו וללחוץ על כפתור הכניסה. אנחנו נלחץ על כפתור הגשת או עדכון בקשה למענק שעות והחזר שכר לימוד, הטופס המקוון. ניכנס לתפריט הבקשות שלי, ועל מנת להגיש בקשה להחזר שכר לימוד, נלחץ על בקשה להחזר שכר לימוד. במסך הראשון אנחנו יכולים לראות את נתוני ההעסקה של עובד ההוראה. שימו לב שנתוני ההעסקה שמוצגים הם נכון לזמן הגשת הבקשה. במידה והמוסד אותו אתם מחפשים ודרכו אתם רוצים להגיש את הבקשה לא מוצג לכם כאן בברירת המחדל, ניתן ללחוץ על בחירת מוסד אחר, להקליד יישוב, בעלות או סמל מוסד, וללחוץ על כפתור האיתור. לאחר שנלחץ על איתור, אנחנו נמצא בעצם את סמל המוסד המבוקש. ניתן ללחוץ על שם המוסד כדי לקבל מידע כללי, וכדי לבחור במוסד הזה לטובת הבקשה, אנחנו נלחץ על סמל המוסד, ולאחר מכן נלחץ על כפתור האישור. בהמשך הבקשה אנחנו נזין את הפרטים הבאים: שנת שבתון, אחוז משרה בשנת המענק, מספר שעות שבועיות במוסד הנבחר ומי הוא הגורם המשלם. לאחר שנסיים לבחור את כל הנתונים, נלחץ על כפתור הבא כדי להמשיך בתהליך. בשלב השני, בפרטי לימודים, אנחנו נזין את מקום הלימודים, את מוסד הלימודים, מסלול הלימודים, ההתמחות ושכר הלימוד המלא, הסופי והנדרש. שימו לב שברגע שאתם בוחרים את מוסד הלימודים, מקום הלימודים ולקראת מה הלימודים, יש צורך להקליד את האותיות הראשונות ולאחר מכן לבחור מתוך הרשימה הנפתחת. במידה ולא תבחרו מתוך הרשימה הנפתחת את מקום הלימודים או מוסד הלימודים, הלשונית הזו תישאר ריקה.
על מנת לבדוק מהו החזר שכר הלימוד המרבי, ניתן ללחוץ על מפתח לחישוב שכר לימוד. אתם יכולים לראות כאן את הנתונים בהתאם לתואר המבוקש, ולאחר מכן לא לשכוח להזין את שכר הלימוד המבוקש. השלב הבא הוא צירוף מסמכים, ובכדי לצרף את קובץ מסמכי הלימודים, אנחנו נלחץ על עיון או על בראוז. שימו לב שלפני צירוף המסמכים, עליכם לסרוק אותם, ניתן לצרף עד שני מסמכים, כך שאם אתם רוצים לצרף יותר משניים, לסרוק אותם לקובץ אחד, לוודא שהמסמכים נמצאים על שולחן העבודה שלכם, על המחשב איתו אתם עובדים, ולבחור אותם כדי להוסיפם למערכת. במקרה הזה אנחנו נבחר את גיליון הלימודים, נלחץ על כפתור Open כדי שהמסמך יתווסף למערכת, ותוכלו לראות לאחר מכן הודעה כי המסמך הותקן בהצלחה. שימו לב שבכל מקרה על עובד ההוראה לצרף גיליון לימודים רשמי וממוחשב המפרט את הקורסים והשעות הנלמדים בשנת המענק. לאחר מכן אנחנו נלחץ על אישור, נגלול מטה, שימו לב שבמענקי שכר לימוד נדרש לצרף את המסמכים בשלב זה, ללא צירוף המסמכים לא ניתן לשלוח את הבקשה לאישור, ולכן כמו שאמרתי קודם, חשוב מאוד שלפני שאתם מתחילים את תהליך הגשת הבקשה, תשימו לב שסרקתם את המסמכים. כעת נלחץ על הבא כדי לעבור לשלב השלישי. שלב שלישי הוא מסך הסיכום, הוא מציג את סיכום פרטי הבקשה למענק שכר לימודים. שימו לב כי כל הנתונים כאן מעודכנים בצורה נכונה כמו שהזנתם, ולאחר מכן סמנו וי במשבצת פרטי הצהרה על מנת לאשר את הפרטים הרשומים בבקשה. לאחר שנלחץ וי, שימו לב שכדי לא לעכב את הטיפול בבקשה יש ללחוץ על שליחת בקשה, גם אם קיימים פרטי העסקה שאינם מעודכנים במערכת. זאת אומרת, גם אם אתם לא עומדים נכון לעכשיו, לשלב זה, בפרטי העסקה הנדרשים לאישור הבקשה, עדיין תשלחו אותה עכשיו במערכת, תלחצו על כפתור שליחת בקשה, ובמקביל תפנו למחלקת כוח אדם במחוז לטיפול בנושא פרטי העסקה. נלחץ על כפתור שליחת הבקשה, אתם יכולים לראות כי מוצגת לנו הודעה שהבקשה נשלחה. לאחר שליחת הבקשה על עובד ההוראה לדאוג שמנהל המוסד, הבעלות או המפקח יחתמו על אישור הבקשה באמצעות המערכת. לאחר שנשלחה הבקשה אתם יכולים לצפות בסטטוס ולהתעדכן בשינויים בדף סטטוס הבקשה. לשם כך אנחנו ניכנס לתפריט הבקשות שלי ונבחר באפשרות של סטטוס בקשה. כאן אתם יכולים לראות את הבקשות שהגשתם, בחרו את הבקשה הרלוונטית, שימו לב כי לכל בקשה אתם יכולים לראות מה הסטטוס נכון לעכשיו, וכדי לראות פרטים נוספים או כדי לבצע עדכונים, נסמן את הבקשה ונלחץ על הצגה. מסך זה מאפשר לנו לצפות בפרטי הבקשה וכן לבצע שינויים כמו שאמרתי קודם. את השינויים ניתן לבצע בזמן שהמערכת פתוחה להזנת בקשות. לחיצה על כל אחד מהכפתורים הבאים תאפשר עדכון או צפייה בפרטי הבקשה השונים. ניתן לעדכן את נתוני העסקה, עדכון פרטי לימודים, צירוף מסמכים, לצפות בדף סיכום הבקשה או לבטל בקשה. במידה וביצעתם שינויים בבקשה, היא תעבור לאישור מחדש של מנהל המוסד, הבעלות או המפקח. בכל מקרה, שימו לב שלאחר ביצוע עדכון, אתם מוודאים מול מי שצריך לאשר לכם את הבקשה, כי הם מאשרים אותה שנית.
לאחר שהתקבלה החלטת אישור, יש להדפיס את מכתב ההחלטה מהמערכת. את ההדפסה אנחנו ניכנס לעשות תחת לשונית מכתבים, צפייה במכתבים, נבחר את סוג המענק, במקרה שלנו שכר לימוד, את שנת הלימוד הרלוונטית, נסמן וי באפשרות מכתב החלטה אחרונה, ונלחץ על כפתור האיתור. בשלב זה המערכת תציג את מכתב ההחלטה, יש ללחוץ על הדפסה, ולאחר מכן לשלוח את המכתב לגזברות המחוז או הבעלות בהתאם לגורם המשלם. כמובן בצירוף קבלות מקוריות על תשלום שכר הלימוד. כעת סיימנו את תהליך הגשת בקשה למענק שכר לימוד, ואנחנו נעבור לתהליך אישור מנהל המוסד. אז מנהל מוסד יכול להיכנס למערכת מענקי לימודים על מנת לאשר את הבקשה, או כמו שראינו איך שנכנסים עובדי ההוראה דרך פורטל עובדי הוראה. האפשרות המומלצת היא להיכנס דרך פורטל השער. גם כאן אנחנו נזדהה למערכת. נלחץ על כפתור הכניסה. אנחנו נבחר את שנת הלימודים הרלוונטית, תשע"ח, את המוסד במידה ויש לנו אפשרות בחירה ושמירה. על מנהל המוסד להיכנס לקיצורי הדרך, לבחור את מענקי לימודים, אתם תראו שכתוב פה מענקי שעות והחזר שכר לימוד, ותשימו לב כי נוספה לכם אפשרות נוספת של אישורי בקשות. חשוב לציין שתהליך של אישור של מנהל מוסד או אישור בעלות, במידה ומשתתפים כאן בעלויות, מתבצע דרך אותו מסך, פשוט צריך לבחור את האפשרות הרלוונטית. אנחנו נבחר את סוג המענק, את שנת הלימוד הרלוונטית, אני מזכירה שבמקרה שלנו אנחנו נבחר מענקי שכר לימוד, ונלחץ על איתור כדי לראות את הבקשות של עובדי ההוראה שלנו שממתינות לאישורנו. במסך הזה אנחנו נצפה ונטפל ברשימת הבקשות שהתקבלו בהתאם לחיפוש שביצענו. ניתן לצפות בפרטי הבקשה, במידה ואנחנו נלחץ כאן על פרטי הבקשה. שימו לב שיש לקרוא בעיון את פרטי הבקשה על מנת לקבוע דחייה או אישור. מנהל המוסד יוכל לראות כאן את כל הפרטים בהתאם למה שהזין עובד ההוראה. ניתן להדפיס את פרטי הבקשה. על מנת לעבור למסך האישור אנחנו נסגור את פרטי הבקשה ונקבע כאן בסטטוס אישור או דחייה. לאחר קביעת הסטטוס כמובן אנחנו נלחץ על כפתור השמירה. אנחנו נראה הודעת חיווי כי הנתונים נשמרו בהצלחה, נאשר גם אותה. באפשרותכם להפיק דוח אקסל ובו פרטי הבקשות למענקי לימודים של עובד הוראה במוסד אותו אתם מנהלים. להפקת הדוחות אנחנו נלחץ על דוחות וניהול דוחות. בזה סיימנו את התהליך של מנהל המוסד, אישור הבקשה, כמו שציינתי קודם, גם אישור של בעלות מתבצע באותה הדרך. אנחנו נעבור כעת לפאנל השאלות. לימור ואתי, אנחנו נעשה כעת בדיקת שמיעה כדי לראות שאתם שומעות אותנו. לימור? כן. מצוין, אני שומעת אותך, תודה. אתי? שלום, שומעת. היי. אוקיי, אז במידה ויש שאלות, כל המשתתפים בהדרכה, אני אשמח שתיכנסו לחלונית ה-Questions, תשמעו את השאלה שלכם ואנחנו ניתן מענה. לימור ואתי, במידה ויש לכם דברים שהייתם רוצים לחדד, שהייתן רוצות לחדד, אז אני אשמח שתגידו את זה כעת. אני אשמח לחדד שעובדי ההוראה, אנחנו רוצים לחסוך גם להם וגם למחוזות בתהליך מסוים. אנחנו מבקשים להחתים את מנהל המוסד, מנהל מוסד העבודה, בית הספר,
שבו הם מועסקים על כל המסמכים, ואז לסרוק את המסמכים חתומים לקובץ, ואת הקובץ להעלות למערכת. החתימה של המנהל, וזה מצוין בדף פרטי לימודים, מהווה העתק זהה למקור. זה יחסוך לעובד ההוראה לשלוח ולהביא בעצמו את המסמכים המקוריים למחוז, ויחסוך למשרד להתעסק עם ניירת, נוכל לראות את כל המסמכים דרך המערכת עצמה. זה נכון לכל המסמכים שיש לצרף, למעט קבלות. קבלות חייבים למסור לגזברות מחוז או לבעלות. אוקיי, תודה רבה אתי. שוב, כל המשתתפים של ההדרכה, במידה ויש דברים נוספים שאתם מעוניינים לשאול, ניתן להיכנס לחלונית ה-question, לרשום את השאלה שלכם, לחצו על send, ולאחר מכן אנחנו נראה את ההדרכה, אנחנו נראה את השאלה ונוכל לתת מענה. אנחנו נחכה עוד דקה, אנחנו ככה נראה אם יש שאלות. אילית שואלת, איך אני מאשרת את הבקשה לבעלות? אישור בקשה כבעלות מתבצע באותה דרך שראינו שמאשר מנהל המוסד. את נכנסת לפורטל עובדי הוראה, למרחב הפיתוח המקצועי. את נכנסת למערכת באמצעות ההזדהות האישית, ואת תוכלי לראות למעלה אפשרות של אישור בקשות. תהליך העבודה הוא דומה מאוד למה שראינו בתהליך אישור של מנהל. אני מקווה שענינו על השאלה. לימור ואתי, במידה ותרצו לחדד, בשמחה. אני מבקשת לחדד, זאת אתי, שאני מקווה שהשואלת קיבלה הרשאה למערכת. לא כל בעלות יכולה אוטומטית להיכנס למערכת, היא צריכה להגיש בקשה. כל נציג של בעלות, כל אדם מכוח אדם בבעלות או ממחלקת השכר בבעלות, צריך למלא טופס. את הטופס ניתן לקבל במחוזות, ניתן להוריד אותו ממערכת מטר. מטר זאת מערכת שבה מנהלים את כל התשלומים לבעלויות, וצריך למלא, לבוא עם תעודת זהות לאחד המחוזות. יש נספח שמציין ימים ושעות קבלה. המטרה שבאים למחוז היא כדי שנזהה מי נציג הבעלות, ולא סתם מישהו הוריד טופס, כי זה אינטרנט, זה פתוח לכל העולם. ולאחר מסירת הטופס אנחנו מגדירים הרשאה. בלי הרשאה לא ניתן לאשר. אוקיי, תודה רבה אתי. אילית, אני רואה שאת כותבת שיש לך הרשאה, ושנה שעברה ביצעת את אישור הבקשה. אז היא לא צריכה לקרוא. היא לא צריכה לבקש בקשה נוספת. כן, זה מה שאני אומרת, שאין צורך, באמת, ברגע שיש לך הרשאה, הרשאה קיימת. אם את רואה שיש לך בעיה נקודתית, באמת ניתן לפנות למוקד התמיכה לעזרה, או שתכתבי לי כאן את הבעיה ואני אנסה לסייע באמצעות השאלות. כן חשוב לי לציין לכל משתתפי ההדרכה, לומדת הדרכה שאיתה עברנו כרגע נמצאת באתר המנהלת ליישומים מתוקשבים, לתמיכה תפעולית. ניתן לפנות למוקד התמיכה שלנו בטלפון 03-690-6600. חשוב מאוד לוודא כעובדי הוראה שאתם עוקבים אחרי סטטוס הבקשה, תוודאו ששלחתם והיא לא נשארה בסטטוס טיוטה, וכמובן שמנהל המוסד מאשר אותה. וגם הבעלות. וכמובן הבעלות, נכון. תודה איתי. אני לא רואה שיש לנו שאלות נוספות. אז תודה רבה לכולם על ההשתתפות. אתי, תודה. לימור, תודה לך גם. תודה לכולם, בהצלחה בלימודים. בהצלחה. תודה, שיהיה יום נפלא.